בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש במזרן לפצעי לחץ של יד שרה בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. שלום וברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. מזרן לפצעי לחץ מיועד עבור אנשים הסובלים מפצעי לחץ דרגה 3 או 4, ומסייע להפחית את הלחץ מאזורי סיכון ובכך מונע היווצרות פצע לחץ, או תומך טיפול בפצע לחץ קיים ומאפשר למטופל לקיים שגרת חיים טובה יותר. והנה הוראות השימוש במזרן. נפרוס את המזרן על גבי המיטה ונוודא ששלושת הפקקים סגורים היטב. לאחר מכן נחבר את הכבל עם שלושת הצינורות המחוברים לקצה המזרן לשקע במנוע ונחבר את הכבל החשמלי שבמנוע לשקע החשמל. לאחר מכן נדליק את מתג ההפעלה הירוק הנמצא ליד כבל החשמל. הנורה הירוקה תדלק. חשוב מאוד, כאשר נורת לוח נעול דלוקה אי אפשר לשנות את ערכי המכשיר. לשינוי הערכים לחצו על סימון המנעול עד שהנורה הירוקה תיקווה. כמו כן יש לוודא שכפתורים אלו גם קבועים. שימו לב, הצג השמאלי מציין את משקל החולה, ברירת המחדל היא 80 קילוגרמים. יש לכוון את משקל החולה בעזרת חצים אלו בטווח שבין 30 ל-200 קילו. בנוסף, נורות לחץ האוויר מציינות אם לחץ האוויר במזרן תקין. כשהלחץ נמוך תדלק הנורה האדומה התחתונה. לעומת זאת, כשהלחץ תקין תדלק הנורה הירוקה. בעת הפעלת המכשיר יש להמתין מספר דקות לכניסת לחץ האוויר המתאים עד שהנורה האדומה תתחלף בירוקה. הזמן המשוער כ-15 דקות עד שהנורית הירוקה תדלק. שימו לב, כאשר מרימים את גב המיטה למצב ישיבה, יש ללחוץ על סימון מנופח לישיבה, לחץ המזרן ישתנה אוטומטית, לחץ האוויר יעלה במקום המושב ויקטן בשטח גב החולה. על הצג השמאלי יימחק ציון המשקל. לחיצה על לחץ אוטומטי תקבע את מצב המזרן כפי שהוא, ציון המשקל שנקבע יימחק ולא יפעל להחלפת זרימת האוויר במזרן למשך חצי שעה. לאחר חצי שעה יחזור לחץ האוויר לרמתו כפי שהיה לפני כן, ואז יחזור להופיע ציון המשקל שנקבע. בלחיצה על זמן מחזור ניתן לקבוע את תדירות החלפת זרימת האוויר בתאי המזרן. ישנן 4 אפשרויות, כל 6, 9, 12 ו-25 דקות. לחיצות חוזרות על זמן מחזור ישנו את תדירות זרימת האוויר לפי הנורה הנדלקת. 5 לחיצות ידליקו את כל 4 הנורות וישאירו את מצב המזרן מלא כל הזמן. לחיצה שישית תחזיר את המצב כפי שהיה קודם לכן. הצג הימני מורה על רמת מידת הלחץ במזרן. הלחץ נמדד ביחידות MMHG, מילימטר כספית. המדדים משתנים מפעם לפעם וזה בסדר. ועכשיו למספר הוראות חשובות. בשעת הפסקת חשמל יש לסגור מיידית את הכבל עם שלושת הצינורות בעזרת הפקק המחובר. בשעת חירום, כשיש צורך להנשים את החולה, יש לפתוח את השסתום בחלק העליון של המזרן להוצאה מהירה של האוויר. ניתן לתלות את המנוע על מעקה המיטה בעזרת שני המתלים השחורים שבצד האחורי של המנוע. שימו לב, את המזרן מניחים על גבי המיטה ללא מזרן נוסף. בברכת החלמה מהירה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.